מי לא מכיר את המושג הזה, רואים 6-6? מאיפה בא המושג הזה, רואים 6-6? האמת שאני הייתי בטוח שרואים 6-6, זה ש-6 דקות אתה רואה, 6 דקות לא. זה לא נשמע לי הגיוני, כי כשאתה לא רואה 6 דקות, לא חשוב. אריקה פה בשביל לשאול אותה. אריקה? אריקה, יכול לשאול משהו? בטח. תראה, את אופטימטריסטית מוסמכת של סופר פארם אופטיק, נכון? נכון. את יכולה להסביר לי את המושג הזה, ראיית 6-6? יש לזה בכלל משמעות, או שזה סתם מספרים? אז בוא אני אסביר לך. ראייה למרחק נמדדת ממרחק של 6 מטרים. אוקיי. שזה אומר שאם אתה מצליח לזהות ממרחק של 6 מטרים עצם מסוים, סימן שאתה לא צריך משקפיים והראייה שלך טובה. יפה, זה מה שנקבע מראש. נכון. אוקיי. יש למשל מקרה של בן אדם שרואה 6-12. מה זה אומר? מה זה אומר? במקום לראות מ-12 מטרים חד, הוא רואה את זה רק מ-6 מטרים. זאת אומרת, אם אני רואה ממרחק של 6 מטרים, מה שבן אדם שרואה ממרחק של 12 מטרים, זה אומר שהראייה שלי לא מי יודע מה. נכון. הבנתי. אז אני לא יודע אם יש לי ראייה 6-6. הייתה לי, נולדתי עם זה. אוקיי? זה יכול להשתנות עם הגיל. אוקיי, ואם עשיתי 6 מטרים ולא ראיתי טוב, מה זה אומר? אז לא, זה לא קובע, נקבע לפי צעדים, דידי. אי אפשר להגיד 4-4? לא. הבנתי. עכשיו, יש מושג כזה שאומרים אין הנץ. הנץ רואה יותר טוב מאיתנו? אז הנץ, יש לו ראייה מאוד מאוד חדה, צריך לראות דברים מרחוק. מה המספרים שלו? מעוף השמיים. המספרים שלו הוא רואה 6-4. מה זה אומר? זה אומר שמשהו מצליח לראות ממרחק של 6 מטרים, אתה תראה רק מ-4 מטרים. טוב, לא חוכמה, וואו. נכון. ושאלה אחרונה, אריקה, בואי. כן. כדי שלא יצא בדרבי 6-6, עין הרע. איזה... לא, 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 עין הרע, זה חדות גרועה. לא טוב? חמסה, חמסה.